שלום לכולם, כאן דימה וכאן דניאל, ואנחנו חזרנו היי. בחלק השני של מיינקראפט בם. אני בונה את הבית, בית. כן, כמו שאתם רואים, אני עדיין לא זזתי. הייתי חייב לעשות משהו. נצלם סרטון. נכון. הוא צלם כל פעם, תאמינו לי, סרטון. רק בשבילכם. כאילו, אנחנו מצלמים כל פעם סרטון הפעם, רק בשבילכם. אז שלא תחשבו, כל זה, הם לא מצלמים כל יום. כאילו, אנחנו מצלמים בכלל, כל שנייה. כשאנחנו מצלמים, אנחנו נרצה, מי שירצה אני אוכל לעשות סרטונים בשבילו. נפלתי קצת כזה. טוב, מה אני צריך לעשות? מה אני צריך לעשות? לא, אין לי כלום מה לעשות. משעמם לי כבר, בוא נו. חכה, תביא לי סחט, אני שורד. הבנתי שאתה שוחה, אבל כמה זמן? חכה. יש סבא אחד, בוא. אני רואה שם לבה. איפה? יש לבה לידינו. אפשר לבנות פורטל מלבה. אתה רוצה שנבנה לנו? מה זה פורטל מלבה? אתה רוצה שנבנה לנו פורטל כזה? פורטל לגיהנום, אני יכול לבנות לנו פורטל. כן. זה מה זה קל. פשוט תביא לי שני דלים וזהו. מה יש שתי דליים? אם אתה רוצה פורטל. אתם יודעים משהו? אתם יודעים שאתם לא צריכים נו, דיימונד בשביל להיכנס לגיהנום? מי נכנס עם דיימונד לגיהנום? לא, פיקקס מדיימונד, אה, כאילו. אתם לא צריכים. אז מה הם צריכים לעשות? כלום. פשוט הם לוקחים שני דלים, יכולים ליצור מזה, נו. בזלת? כן, זה הכל. כמו שאני בניתי פורטל בלי להשתמש זה. תראו לא סתם סרווייבל, תראו לכם איך בונים שם פורטל. נכון, לא עוד סרווייבל. זה לא עוד סתם לא עוד סרווייבל. סתם סרווייבל. זה משהו שאני מאוד אוהב. חכו שנייה, אח שלי מתעסק לי עם המשקולות. גם מצטער, חכו. רגע, חכו. נו, כמה זמן? והוא עדיין לא עונה לי, שמע, עד עכשיו הוא לא עונה לי. מה עד עכשיו? אולי הוא בבית הספר. אוקיי. דיבר לך שיש פה עכשיו בית ספר? רק, מה, הוא בגן חובה תגיד לי? אתה רואה? חכו, הנה עכשיו שנייה. אבל הם כאילו עושים את המעלב. עוד מעט. מה עוד מעט? מה אני אשים את זה? יהיה לי לאגים, יהיה לי בעיות. יש לאגים מהתוכנה. אז מה אני אעשה? לא יודע. אבל אני שם. אתה יודע שאתה מזייף? כאילו, אתה מזייף כזה. אבל אני שם מהלב. יכאב להם הראש. אתה לצופים. יודע מה אני מרגיש? אתה רואה, ראית פרויקט הלהקה? נו. אז כאילו, אני כאילו נשמע מרון הזה. אבל אני שם מהלב. כאילו, אני בדיוק הכל שלו כזה, דומה כזה. אני לא יודע דניאל, למה. מה? אם לא, אתה, לא, לא! ישר שמת למות. אם אתה היית שומע אותי שר, היית מתעלף. אהבתי פעם. ועכשיו אני מתה למרוץ המיליון. כן, אני רואה כל יום, אפילו דניאל, בית המכשפה! איפה? מה, דניאל? בית המכשפה. איזה בית המכשפה? הבית של המכשפה הזאתי? איזו? אתה צוחק עליי כאילו? המכשפה הזאתי, הבית שלה? על העץ? נו. זו היא! מצאתי את זה! תנדול. דרך אבל אין פה כלום, כבר שברו פה כמעט הכל. רגע, חכו שנייה, אני אעשה לי קיר ועם כל הראשים שאני השגתי. באות הבטמן ושל הנוטש. נו, אתה שם כבר את השיר! לא, יהיה לי לאגים. ולי ממש, לי זה יתקע את כל המחשב, השתגעת? שווה יותר שיהיה לאגים מאשר... אני יודע מה אני אשים את זה. טוב. זה לא שאני מתנתק מהמיינקראפט. מה? זה לא שאני מתנתק מהמיינקראפט. למה? לא. כי זה ממש לאגים, אני כל הזמן אפול מהסקייבלוק. יש בעיה. כל פעם.
הנה, כבר מתחילים לוגים. רק פתחתי את הגוגל כרום, וכבר יש לי לאגים. איי! אפשר... די! דניאל, אפשר לשרוף קערות? יש כזה והיה לי בא כזה, שבטעות זרקתי קערה, ופתאום הקערה, כאילו זרקתי על השולחן כזה, ופתאום הקערה, זה, קערה. דניאל, אפשר לשרוף עציצים. אתה יודע? בוא ננסה פרחים. כן, אני יודע. הוא רוצה לאמא. אבל למה אתה? מחלב, הוא רוצה לדימה. דניאל, דניאל, יש לך לאגים, אני אשים כבר. למה? תשאיר. לא פתחתי, אז מה? לא בא לי, אני אחר כך אשמע את זה חלש, לא בא לי. טוב, אז לא צריך. טם טרם טרם טרם. הכל תקוע לי! מה תקוע לך? מה תראה הכל תקוע לי עכשיו? אני ממש עצבני. נכון, קוראים למחשבה הזאת בבא יגה? לא, אין אדומה, לא. זה מתחיל. שתוק שנייה, ולד. ביי. לא, למה? ביי, ככה בא לי, ביי, יאללה. לא. נתקע לך? אם אני אשים... עכשיו אני ממש עצבני, אני יותר מעצבן עכשיו. אז עם מי אני אציין סרטונים עכשיו? טוב, יאללה, אני עוצר ומעלה את זה ליוטיוב. ביי.